הגענו להלכה 11. זה הרי. כן. כל העולם שהוא חייב לעשות מסווה זו, אם יתכסה בכסות הרמויון אלא סיסית יטיל או סיסית ואח הכוף יתכסה בו. ואם יתכסה בו ולא סיסית הרי ביטל מסווה חסה. אבל הברודים הרמויים לסיסית כל זמן שלא יתכסה בו, הן עולם אלו מגופולים ומנוחים פטור מן הסיסית. שאינו חורת הטלית, אלו חורת האיש שיש לו טלית. מתכסה? לא יודע. מתכסה. ואם נתכסו, נתכסו, סמך רפואי או בגומס? לא, לא, איפה, תתארו שם. נתכסו, פעולה. לא, לא, כשקראת נתכסו. נתכסו, נתכסה. נתכסה, כאילו מעצמו. נתכסו, הוא נתכסו. טוב. ציון למד. ראה לעל ציון חסבי, שרום הבאתי שיטת רבנו ומהדרו גמוד, עשיס את חוות ג'וברו, כך סבר בספר המצוות. בוכון מהדורו בשרו חובת ג'וברו דאית למענו. מפה אנחנו לומדים שדעת רבנו שציצית היא חובת ג'וברו דאית למענו, דהיינו אינה חובת ג'וברו ואינה חובת מענו. אם יש לי ציצית אני לא חייב להטיל חוטים, ומצד שני אם אין לי טלית אני לא חייב בכלל לקנות טלית. אלא שאם יתחברו שני העניינים, אדם, ג'וברו ומענו, אז מתחייב הו אדום להטיל סיסית לבגדו. בכל זמן שלא יתעטף בטלית בת ארבעה כנפות טלית סיסית, לא ביטל עשה דה סיסית. ולא עובר על עשה כלול. ואובי דברי הכסף משנה והחכוך הבאר שיטת רבנו. לפני שנקרא דברי הכסף משנה ונבאר שיטת רבנו, אני רוצה לקרוא מדברי השתילי זיתים, תגידו לי מה אתם מבינים מדבריו. השתילי זיתים כתב איזה אזהורות בסוף הלכות סיסית. יען שראה שבעדתנו לא מקפידים בציצית. כי מה היו מקפידים? היו לוקחים טלית, והיו מניחים אותה שם על הכתף. משתמשים בקניות, הם משתמשים בזה, היו עוצפים איתה את הכסף בבית הכנסת, רק בשעת התפילה היו מתעטפים בה. אז הוא כותב ככה, אני לא אקרא לכם את כל העניין, רק אני אקרא את ההקדמה. אמר הדיוט המעתיק, יען ראיתי כל ג'בר אין זהירים במשווה סיסית להיותם עולו כל היום. וכמו שכותב רבנו בסימן הסמוך, מכאן מענה ברור לכל אלה שטענו שכן המנהג, לא נכון, אנחנו רואים בסנעה לפני 250 שנה לא היה מנהג להיות עם טלית קטן, זאת אומרת, כמעט ולא הכירו את הטלית הקטן. נכנס בדורות האחרונים לאלו מן החסידים, אנחנו רואים שמזמנו של השתילי זיתים, כמו שהזכרנו, הסברה פשוטה שלדעת רבנו רק הבגד שמתחייף בעיתוף, הוא מתחייף בציצית, לחף בערבית, ולא הבגד שהוא בצורת לבוש. לחף זה ברבית. לחף, או לחף. לחף, הכי טוב. לחף. ורובו דרובו מהלום ועדי משק בוטנום עובו ממותנוי ואיני ראוי לא ולא כדאי להזכיר וכל שכן להזהיר מכל מוגום לתועל אף עשמי ולתועל את בוני השם ישמרם וכולי לא אחסוך בולמוסי במוגום שאיני רשאי לגסר
אז הוא מעריך פה על החשיבות, מביא מהזוהר ומביא מעוד הרבה מקומות על החשיבות של טלית קטן. טלית קטן היא יסודה ממעריק בראשוני האשכנזים שהם הכניסו את טלית הקטן. אבל אז גם נכנסו לכל מיני בעיות שהם צריכים שעור גדול. היום בשביל להתחייב בברכה לדעת הפוסקים שאומרים שטלית קטן יש בו חיוב, מה שאין כן לדעת רבנו, כן, אבל בוא נניח עכשיו כדעת מורן, שטלית קטן כן מתחייבת בציצית, אז הפוסקים מצריכים שיהיה לה לפחות, לכל הפחות, עמו על עמו, על עמו על עמו. עמה זה כמעט חצי מטר. ורק בציצית 6 ומעלה יש לנו את השיעור הזה. עמה על 2. יש מחלוקת, עמו על עמו, 3/4, 3/4, עמו על 2, עמו על עמו וחצי, עמו וחצי על עמו וחצי, תתחר לך מהפוסקים. לכן, החסידים ממש, החסידים של היום, נוהגים להתעטף בטלית של 6-7, מספר 7, והם עוטפים אותו מבחוץ, כדי שיהיה לה שיעור שמחייב. כי לוקחים את השיעור מכאן, את השיעור מכאן, את בית הסוור לא מחשיבים, וביחד יוצא לנו שיעור רמה. בסדר? אבל די לנו שאנחנו נוהגים כמנהג החשוב, צריך להיות בדור שלנו לכל ירא שמיים, ולא צריך לעשות את כל הצדקה כדי שיהיה לו את השיעור, כי ממילא לדעת רבנו לא מתחייב. כל הרב כסף משנה, מנוחות, דף מ"ב, רוב נחמון אשכחי לרבי דובר אהבו, רמי חוטה וגע מבורך לעשו סיסית. אותו שהוא מטיל חוטים ושומע אותו מברך לעשו סיסית. אמר להם, מה היא סיסית הגע שמענו? מה זה הצי צי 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 הזה שאני שומע בלשון קצת... ציוץ. איפה ראינו מקרה דומה? שמע אחד אומר, הגמרא בדף י"ד ט"ו בברכות אומרת שצריך להגיד השם אלוהיכם ולחבר לאמת ויסיב. אז הוא שמע השם אלוהיכם אמת, אמת ויסיב, פעמיים, אמת אמת. אז הוא אמר לו, כל אמת תפסה להיה. מה זה כל אמת תפסה להיה? כמו דיסק תקוע, אמת, אמת, אמת. מה אתה חוזר על זה כמה פעמים? שם אלוהי, חם אמת. ופרש ראשי, סיסה לגלר, דאין צורך ברוחו בשועת עשיו. למה? כי סופו שהוא מתעטף באותה טלית. וכל מצווה שיש אחרי הציווי אחר, מברכים סמוך לעשייתה, לציווי של האחרון. אז רגע, אז למה כשמניחים תפילין לפני בחושך, לפני הזמן, מתעטף עם הציצית ועם התפילין, אז איך מברכים לחפך? עטוב. הגמרא אומרת ששמואל, לא זוכר מי היה שם, יצא מוקדם, התעטף בציצית, כמעט הזמנה, כשהגיע הזמן, משמש וברך. כיוון שזה... סותר כמו שאתה אמרת. לא, לא סותר. לא, אני הסברתי משהו אחר. עשייתה. הוא עשייתה, אחר כך ברך. אני אסביר, מה אני אמרתי. אנחנו דיברנו פה על אדם שעכשיו מטיל ציצית בבגד. אז הוא לא מברך אשר קידשנו מסרטו אסירון להתעטף בסיסית בזמן שהוא קושר את ה... לעשות סיסית. הוא לא אומר אשר קידשנו מסרטו אסירון לעשות סיסית. למה? תומך על עשייה. כיוון שאחרי שהטלנו את הציצית, יש לנו עוד עשייה אחרת. סיום המצווה הוא ההתעטפות בה. איזה דוגמה יש לנו מצווה שבעצם היא עשייה ולא סיומה? סוכו. סוכו מצד הדין, אפשר לברך בזמן בניית הסוכה שהחיונו. או, בטח, או לדוגמה אדם שכותב תפילין, מכין תפילין. גם בזמן העשייה אנחנו מברכים. פה על ציצית. אנחנו לא מברכים בזמן עשייתה, כיוון שיש אחריה ציווי אחר, אבל אנחנו לא מדברים, אנחנו מדברים על העשייה שלה, כן? עכשיו, אלה שמתעטפים מוקדם אחרי עלות השחר, יכולים להמתין רבע שעה עד שיגיע הזמן שיקיר בין תכלת ללובן, ואז יברך להתעטף בסיסית, וזה מצוין, וכך נוהגים. אפילו שהוא עטוף, כי זה מצווה מתמשכת. מצווה מתמשכת. מה שאין כן בנטילת ידיים, זה שונה, הוא לא יכול לעשות.
סוכה? סוכה מצד הדין, הברכה שלה צריכה להיות בזמן העשייה שלה. לא סוכה, לא כל דבר אנחנו עושים. עכשיו, יש... יש עוד... שנייה, פה בגמרא מה שמדובר פה, זה מפריע לי, תראה גלי לא משתמע. יש עוד ברכה שעליה אנחנו לא מדברים פה. פה אנחנו מדברים על ברכה להתעטף בסיסית או לעשות סיסית. אז אנחנו אומרים, תמתין איתה עד שתתעטף בה. אבל איזה ברכה כן צריך לברך? שהחיונו. אדם, אפילו אם יש לו תלית ישנה, והוא מטיל חוטים חדשים, כמו עכשיו שיש לנו את החוטים של התכלת שאנחנו מטילים בכסות, עכשיו בשיח זה דשמיא, מי שהוריד את החוטים הישנים ושם את החדשים, מברך שהחיונו. הוא יכול לברך בשעת עשייה, והוא יכול לדחות את זה להתעטפות ראשונה. אה? בראשון לברך שהחיינו. הוא יכול לברך בתחילת העשייה, תוך כדי שהוא מטיל, הוא יכול לברך שהחיינו בזמן שהוא מתעטף, וככה אני עושה. כמו שאנחנו נוהגים בסוכות, אנחנו לא מברכים שהחיון בזמן שאנחנו בונים את הסוכה, אלא מתי שאנחנו כבר נכנסים לסוכה. אבל אפשרי. איך? אפשרי באמצע העשייה. אפשרי באמצע העשייה. בכל אופן פה לא מדברים על שהחיון הוא, ולכן ממתינים איתו לשעת ההתעטפות. ואמרינן בתרח, דרוב חסדור רמד, דרוב אדרוב. ומי אמר רוב סיסית אין סומך ברוכו? והא אמר רוב, ואסגמו בהר גם מפלחה. רוב נחמון ורוב חסדו על איבו דרוב. דרוב חסדו סבר סיסית חובת טלית הוא. הלקוח עשיותו, יתג'מר מסוואתו. אמר, יברך בשעת העשייה, כיוון שהוא חשב שזה חובת מנו. וחוזב ורוב נחמון סבר חובת ג'וברו היא ועטיף אותו, זוהי מסוואתו. אז יש לנו פה מחלוקת המורה עם האמא ציצית, היא חובת האדם, שהוא תמיד חייב לחזר אחר ציצית, כמו תפילין, אדם חייב לחזר אחר תפילין, או שזה חובת מנו. שזה חובת כלי, ואז גם אם הוא יושב בארון, אני חייב להטיל לו ציציות. ואנחנו רואים שרבנו פסק לא כך ולא כך, אלא חובת מנו, ג'וברו דאית למנו. חבל ש... אני יודע שאינון, אתה יודע, מה שאתה אומר זה חשוב, אני יודע, תמיד מה שהערות שלך הן חשובות, אבל חשוב שגם בתוך המלאכה, אנחנו קוראים כסף משנה מפורשים. ברכות אבו הריפו הראש. וחוד אבו הריפו הראש והלכו כרב נחמון דאמר חובת ג'וברו היא דהא אנה לא מבחינה לעשות סיסית. הלקוח, הדא אמר שמואל כלי גופסו חיו כלי גופסו חיו בין בסיסית לתו. והאחי כותב בעל הלכות. ואיקומן דאמר עלי הלכו כשמואל דאמר חובת טליתי. ואנן כתבינן מן דסביר עולם עד כאן. בסדר, אז יש לנו שיטת הריף והראש שזה חובת ג'וברו. לשיטתם, אדם חייב לחזר אחר ציצית. שיטת רבנו לא, רק אם יש עליו בגד שיש לו ארבע כנפות, חייב להטיל לו. דרסינן בג'מרו. ונפסק להלכה. כך נפסק להלכה. ודאי שמואל בזוגן שעשו לו תכנין שבתורו, מי טעמו, אשך תחס בו, אמר רחמונו. רחמנו. והי אלו לי כסוויה עבידו. אבל שמרתי גם כן, אין כל זה, לטבעו מבן אדם, הייתה לך הזדמנות, אבל לא עשית. יש ג'מרו. אני נראה אותו בהמשך, ששואלת, הנה, אנחנו נראה את זה בהמשך ציון למד א', מספיק היום, מספיק היום, לא בהמשך מעשה באמת שבגמרא כתוב שמענישים על עשה בשעת הכעס, איפה שיש מידת הדין, אדם גם נצבע על דברים שהוא לא היה חייב מן הדין, אבל הוא יכל לעשות אותם ולא עשה אותם. אדם. אני נתקלתי לאנשים, יש המים. מה עם ציצית? לא, אתה כאילו... זה לא חובה. לא, אבל אם זה חובה, זה הזדמנות כשאתה לקחת איזה משהו. נכון. חכם לב, גח מסוות. מה ציצית? על מתי? אבל אומרים זה, אתה לא מקיים את המצווה. אבל... עם ציצית כזאת. יש דברים שהשתי גוי יבוא להם בדורם וזה. לא, עכשיו מדברים פה מצד הדין האמת. האם אנחנו מקיימים את המצוות הציצית המקורית? דעת מורן והרבה ראשונים אשכנזים אתה מקיים? דעת רבנו? לא. אתה רוצה להחמיר, אז תלך עם תלית במשך עיתים מרובות. זה דבר טוב ונכון ויפה. אבל לא לוותר על הדברים האלה שכבר התקבלו והם חשובים. שעשה אפשר לנו גם בחוצה, אם הוא מחמיר. נראה אותו גדר, נראה אותו רג'ל. שמעת מה הוא אומר? פה יש לך שתי כנפות.
ופה למטה יש שני כתפות. למה אתה לא מטיל סיסית? רק לדעת רבנו אין קושייה, כי זה בגד שמתלבשים בו. ולא מתכסים בו. אבל לדעת הראשונים האחרונים, לכאורה צריך להטיל פה ופה, לכן הלכות יוסף קודם, פה שאתה מנהור. פשט המנהג, מה זה פשט המנהג? אם לדין יש תשובה, תכנית תשובה. אלא מה? קשה להתמודד, פשט המנהור, אבל לדעת רבנו פשוט שזה פתור. כי אין לנו חילוק שאם הכנפות נמצאות כאן וכאן, או שהן נמצאות כאן וכאן. הדין הוא דין. הדין הוא אמרת. למה לא שמים מציצים בפרנק? פה שאתה מנהור. לא, שם הם עושים כנף מעוגל. אבל עשו חברה, הפוך. בסדר, לבדת על מסוות עשה. שעשה פינה. לבדת על מסוות עשה. אז זה מתחמק. הם חכמים הם, מו. זה כמו שמכניסים את הפירות מהחצר ולא מהבית. מה, למה ההתחמקות הזאת? הפוך, אתה כבר לובש משהו, תשים ציצי. אתה לא יכול להרשות על יעות. בעלף רק אם אני לא יודע לענות. טוב. הלאה. וחוץ בנימוקי יוסף, אני רוצה שתסתכלו, תגידו לי מה אתם סוברים פה עם הנימוקי יוסף. אומר הכסף משנה, אף על פי שלובש אותו לפעמים בחיו, הרי זה תכריך שהוא עשוי למת. ולפעמים אדם לוקח אותו ומתלבש איתו, תכריך שהיה עשוי למת. כזה אדם לוקח, מתייסב בו, כן. הוא זקן, הכין אותו לאחרי 120 שלו. ולפעמים הוא מתלבש איתו, תכסה בו. אז אומר הנימוקי יוסף, אף על פי שלובש אותה לפעמים בחייו, כיוון שאין עיקר עשייתה להיכסהו ימחיים, הוא לקחסות לילה שפטורה אפילו ביום. עד כאן לשונו, זה נכון לשיטת הראש ורבנו תם, שלמדנו שכסות לילה פטורה אפילו ביום, וכסות יום חייבת אפילו בלילה. אומר הכסף משנה, ואפילו לרבנו שמה חייב סיסית לכל כסות של לובש ביום. הרי לדעת רבנו אפילו כסות מיוחדת של לילה, אם לבש אותה ביום, חייב. כן? נכון. אם הוא החליט לקחת את השמיכה שהוא מתכסה בו בלילה, את היורגן שלו, ללכת איתו ביום בחורף ככה ברחוב, הוא יצטרך להטיל לו ציצית. כן או לא? ככה זה יוצא. רק אנחנו פתרנו מהסיבות שהזכרנו, אם אדם ישן ביום עם שמיכה של ארבע כנפות, הסברנו למה באמת פתור, יש לזה סיבה אחרת שם. ואף על פי שהוא מיוחד על השנה האחוד, אחת עם כסות החום, משמע דמגו כסות המיוחדת לאודום חי. אבל חזל לא דרשו את זה. יוסוד זה שאינו מיוחדת לכסות אודום חי דהו אלה כאילו אינו כסות כלל ופוטו, עד כאן לשון הכסף משנה. ואומר מורי, ואין דברים האחרונים ברורים לי, לפתור כסות שמיוחדת למת, מה זה משנה? בסופו של דבר הוא לא רואה שאותה בחיים, מה זה משנה? דלא אמרה שמואל אלו עליבו דידה, לכלי גופסו חיובים, זה שמואל אמר את זה. שמואל לשיטתו, כלי גופסו חיובים, דדוגו כלי גופסו המעדים לחיים. אבל לשיטת רבנו למה לא יתחייב בסיסית בתלית זו שהיא שלו, דלא פותרו אלא בשאול לא שאינו רשאי לעשות בו שינוי. אבל בשלו, האח פורח ממנו, מנה, חיובו, דרה מהגרגבתו, דג'וברו. אם רבנו סובר כשיטת הוריף הוא הראש כפי שנראה מדברי הכסף משנה, ואומר מורי פה בערה, כפי שנראה מדברי הכסף משנה, כי באמת הוא לא סובר כדברי הראש לגמרי, וכדברי הראש לגמרי, וכפי שנראה לכמן, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. דונל, תעזור לעינדק, ולעסם שיתה רבנו. ולעסם שיתה רבנו. ולעסם שיתה רבנו. אפי שהתלמוד פוסה הגדלו כבוכה כפי הקלו למה גובל בימי הג'וענים כפי שבארתי במאמורי בגובס ברגי שכל מוגם שאומרו בג'מרו ובליגו יוסון נפלוג מהלוכו וגם לא פוסה קרוב נחמון אלי בו דרוב שמדי סברו את אמרם פי מלאכו וגם ידחו התלמוד וכוח אומרו מי סבר תחב הג'ורו הוא חב הדלית הוא זיל רם אלה למה מסייע לחסידים הראשונים כיוון שהאור הגו בו שלוש היו מדולים בו תחילה שנייה, אני אסביר אמר לו, מה, אתה חושב שהטלית זה חובת האדם? זה חובת הטלית, אני אתן לך ראייה שהרי החסידים הראשונים כשהיו הורגים את הטלית בנול בכלי המיוחד להריגה, היו מגיעים לשיעור של שלוש אצבעות שזה כבר נקרא בגד מהתורה אז כבר היו מטילים לו ציצית אז מה אנחנו רואים? שזה לא חובת ג'וברו, אלא חובת מנו.
אומרת הגמרא, אל תביא לי ראיה שזה חוות מנו. שענה. שענה, חסידים, דם מחמר היה נפשיו. דמים מחמרים עצמו. אופלים אותם על האחות, דאש כחל הרוב, גדרינו, תמחס סדינו. אמר לגדרינו, גדרינו, סדינו בגידו. סרבלו בסדוו. סיסים אתה עולהו. מה, אתה פותר את עצמך, הולך לי עם בגד כזה כך בקיץ, ועם בגד כזה בחורף, שאין לו ארבע כנפות, פותר את עצמך מציצית. כן? מכל מוגם, אני לאן אופלי גול ידחות דבריו, מרחב ומאנו. ולפי כוח, אין מוגם לפסוק כשמואל. דיינו, אף על פי שהפליג פליגה הזה סובר שזה התלית היא חובת ג'וברו, בכל אופן, אפילו שאנחנו לא פוסקים שהיא חובת ג'וברו לדעת רבנו, אבל אופלירו יצא נפלג מההלכה, הועיל לנו ללמד אותנו שאין הלכה כדברי האומר שהיא חובת מנו. עוד מעט נטפל בעניין של הג'וברו, לפי כוח. אין מול פי כוח אין מוגם לפסוק, השמואל, או לא? קרוב חסדו. קרוב חסדו, לבוד הרוב. ג'ם דברי רחמון, רוב נחמון, אלי בו דרו, שם ג'ם, פש, פשט שדהם מלאכו נדחו. לא משום שאין אונו פוסק מכמל אוכין, דלו בשומיים היא, אלו משום דנתרסו, וכוח אומר משום על דברי המלאכו, אי אמת בשלם רחוב וג'וברוהו, היינו דמחייב דלו גרמה. אמר, אם אתה אומר, ניחה שזה שחובת ג'וברו, מובן למה אותו מלאך צעק עליו ואמר לו, מה אתה פותר את עצמך מציצית? תלבש כסות שווה, כי נכון בת ג'וברו. אלו, היא אמרת. אלו, היא אמרת חבר דלית הוא. הלו מחייבו. אלו מי? חבר ג'וברו הוא. כדברי המלאכו, נאי דחייבה רחמונו, כי מכסי דלית דבת חיובו. להיכסויה מי חייב, מי חייב, מי חייבה. רחמונו, מחייב רחמונו, אז הגמרא דוחה את זה, לא, אל תלמד כדברי המלאכו שהיא חובת ג'וברו. נאי דחייב רחמונו כשהוא מתעטף בכסות שיש בה ארבע כנפות. אבל כשאין לה ארבע כנפות, מי חייב אותו בורא עולם להתכסות בה? להטיל הציצית? מכאן מה אנחנו לומדים מהשתי שורות האחרונות האלה? שהן בעצם חתימת השאלה שלנו בתלמוד. שאנחנו מחייבים את האדם שיש עליו, לא מחייבים את האדם שאין עליו, זאת אומרת חובת ג'וברו דאית למען, כן? אלו אחי גמר לתסתגל למפטר נפשך מסיסי, עד כאן. זאת אומרת שמה שמלאכו אמר, הלכה כמותו, ומה הוא אמר לו? אמר לו גטינו גטינו, אל תעשה תסתגל לפטור את עצמך מסיסית. נכון שאתה לא חייב אלא אם כן יש לך כסות של ארבע כנפות, אבל זה מועיל מאוד, בשעת זעם אנחנו צריכים גם את המצוות הללו. הרי דוחו פשט דברי המלאכו וישבו אותם למסגנו תסיסי וחבא ג'וברו דלה ושמנו ואנהן דברי רבנו ועל מה שכותב רבנו הרי בתל מסוד עשה יקשו נחלה איהון אמה לא כותב רבנו קרב בשמעון שביטל חומש עשה וחדית במנוחות ולא ראו דברי רבנו בכלול התשעים מן הכלולים שהקדים לספר המסוד שאין למנוע מספר ועשין אלו המסוע. שנייה אחת נסביר מה שכתב פה הנחל איתון. רב ששת, אנחנו נראה אותו לכמה עוד רגע, כתב שכל מי שמבטל מצוות עשה בסיסית, ביטל חמש מצוות עשה. חמש. איך? כי כתוב בתורה, כנפות כסותך אשר תחסת בו. ג'דילים תעשה לוך. אז אתה שואל שאלה, זה באמת חמש מצוות עשה? אבל הגמרא זה אחד. נכון, לא, אבל כתוב כנפות כסות אחו אשר תחסת בו, והמצווה הזאת כתובה בפרשת שלח לחו, והיא כתובה בעוד מקום. וכתוב וונות הנוער לציטיקונו פזיל תחילה, ויש עוד פסוק, אז ככה חמישה פסוקים. כמו שהתורה מצווה על השבת בהרבה פסוקים. מה, אנחנו נמנה כל ציווי אחד, כל פסוק נמנה אותו כציווי? אבל ככה אמר רב ששת. כמו כהנים, אם הוא לא עושה ברכת כהנים, עוד שנייה אנחנו נגיע לזה, עוד שנייה אנחנו נגיע לזה. אז שואל הרב נחל איתון, למה לא כתב רבנו ש... עובר, מבטל, חמש, עשה. אני ראיתי את הנחל איתון מבפנים, זה לא כזאת קושייה עליו כי הוא תרץ, אבל לא משנה, מורי מביא אותו בתור קושייה ומתרץ את מה שאומר שזה נכון בפני עצמו. אז מה מורי מביא את דברי רבנו בספר המצוות, וזה לשונו? וזהו לשונו, וזהו ההבדל בין אומרום עובר משום כוח ומשום כוח, ובין אומרום לא גשתיים ולא גשולוש. והורו יועל מה שאומרנו, אומרום כל שאין לו סיסית בבגדו, עבר בחמישו עשה, לפי שנכפול בו לשון הסבוי חומש פעומים.
ועשו לו המסיסית, ונוהנו על סיסית, ואויו הלוך המסיסית, ידין אם תעשה לוך, על ארבע כנפות כסור אחו. מוסונו לו המלושון בפירוש במסוות סיסית, שהיא מסווה אחת כמו שהאוויר, עד כל. אז זאת אומרת, שרבנו אומר לך שכל מה שאמר רב נחמן זה מנוחות. כן. מה שאמר רב שנשעת זה לזירוס בעולמו. ראינו שאולי התכוון להגיד שמי שלא מתעטב בציצית בתל חמש עשה. אנחנו נגמר מהר את התרג מצוות. יש לנו מצוות עשה אחת והיא להטיל ציצית כמו שכתב רבנו בהקדמה בפתיח ללקוט ציצית. כן? אבל תמשיך, תסיים רק, עיין שום מהדורות, אין שום מהדורות, לא מולמונו רבנו החמישי ורגיתם, לא כבר ושרשי. אז בעצם מה שמורי עשה פה הוא ענה על דברי הרב נחל איתון, למה רבנו לא כתב את דברי רוב ששת? אנחנו יכולים לעצור פה, אבל אנחנו רוצים להמשיך הלאה, לי יש קושייה על העניינים האלה. בואו נראה מה אתם תעזרו לי ותתרצו. אני אפתח את דברי רוב ששת, נראה מה הוא אומר, ואנחנו זוכרים את היסוד. איפה שאנחנו רואים שכתוב עובר בכך וכך או ביטל כך וכך, הרי לנו שהדבר נאמר לחיזוק, לא שבאמת ברכת כהנים יש בה שמונה עשה או שלוש עשה, זה מצווה אחת, כן? ולא שכמו שאנחנו יודעים שמי שלא מניח תפילין ביטל שמונה עשה. גם ששת אמר ביטל שמונה עשה, אבל באמת זה רק שתי מצוות עשה, תפילין של יד זה מצווה אחת ותפילין של ראש זה מצווה אחרת. אני אקטוס דוגמה יותר פשוטה, למשל אחיית אדם כתוב שבע פעמים, אז מה? אבל לא, אם הוא עובר לא עובר פעם אחת. נכון, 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 זה מה שרבנו אומר. אז למה כתוב עובר בכך וכך? כדי לחזק את העניין, כדי לזרז את האדם לקיום המצווה. אבל באמת, יש פה רב, רב אחד, יפה מאוד. כמו בדם. בואו נראה, נכון, אז בואו נראה דוגמה לכך בגמרא, דברי רב ששת. אמר רב ששת, כל שהיינו מניח תפילין עובר בשמונה עשה. באמת, רק שתי עשה. אבל כיוון שהמצוות האלה כתובות, ויש לנו ארבע פרשיות, ובכל פרשה כתוב את הציווי, אז מחשיבים את זה כשמונה עשה. וכל שהיינו סיסית בבירדו עובר בחמישו עשה. וכל כהן שהיינו עולה לדוכון עובר בג'ימל עשה. וכל שהיינו מזוזו בפתחו עובר בשני עשה. וכתב טוב, וכתב טוב. אז עכשיו, מורי תרץ תירוץ יפה ואמר, באמת, הפשט הוא שיש פה רק ביטול אחד, ולכן רבנו לא כתב את זה. אבל אני אשאל אתכם שאלה, תהפכו, מה שהזכרת, תהפכו בהלכות תפילין סוף פרק רביעי, דף שין סמך ה, תראו את דברי רבנו, באמצע הלכה, וכל שהיינו מניח תפילין עובר משמונה עשה. אני לא ממשיך עוד, מה שאנחנו צריכים לעניינו, ראיתם? עובר משמונה עשה. בואו נלך עוד דוגמה אחורה, הלכות ברכת כהנים. סוף הלכות ברכת כהנים, אני אגיד לכם איזה עמוד זה. עמוד שין דול דש. כל כהן שהיינו עולה לדוכון אף על פי שביטל מצוות עשה אחד, הרי הוא כעובר על שלושו עשה. יש הפסוקים. ראיתם? לא שלושה פסוקים. אה, לא פסוקים. כל כבר. כן. עומר, לא עושה עומר. אז אני עכשיו שואל שאלה. טוב, מורי תרץ את האמת, נכון? שזה רק מצוות עשה אחד. אז למה רבינו כתב בהלכות תפילין? ולמה הוא כתב בהלכות ברכת כהנים את העזרות האלה? ואצלנו הוא לא כתב. בסדר? אז אתם תתנו לי מנוחה קצת לשתות, וכל אחד, אם יש לי מישהו, תבוא תגיד לי. הוא יכול להיות כל חייו בלי בגד ארבע כנפות. לא יקיים אף פעם. ואין עליו, אין טרוניה. ומה עם ברכת כהנים? זה מסתדר עם ברכת כהנים? ברכת כהנים אם הוא בא בית כנסת. הוא אמר משהו גדול עכשיו. אבל פה הוא אומר קרובים. לא, בגלל שזה רשות. הציצית. גם ברכת כהנים זה רשות. נכון. אבל לא על זה, אבל בא לך קרובים. הוא לא אומר... בסדר, למה הרמב"ם... אז הרמב"ם יכתוב לי אפילו כן. לא משנה, לא כתב כלום אבל. נראה לי שעל כל דיבור ודיבור יש שכר מצווה, אבל לא מצווה, יש שכר מצווה. אתה מבין? למשל, בן אדם שגר,
כשמבזים אותו, אז הוא כביכול מקבל עונש, כי עמדו איזה, התורה זירה 36 פעם, הוא עבר פעם 36, לא זוכר, התורה פעם זירה. הוא אהב את המתג'ר, אבל... כן, אמנם זו מצווה אחת, אבל כאילו... אז למה הרמב״ם לא כתב פה, אני שואל? אז למה הרמב״ם לא כתב את החיבוב הזה, זה זירות? והאמירה זה כאילו... למה לא כתב? למה לא כתב? למה כתב בלכות תפילין עובר בזה? עכשיו ראינו, בלכות ברכת כהנים כתב. אני אגיד לכם מה אני אמרתי, אחרי זה אני אגיד לכם מה שמורי אמר במקום אחר, ואני אחבר את דברי מורי אלינו. בסדר? אני אמרתי דבר כזה. בלכות תפילין, מי שמבטל מצוות עשה, איך הוא מבטל אותה? פשוט יושב ולא עושה. הוא ענין בברכת כהנים, הוא לא עושה כלום. הוא לא בקום ועשה, אלא הוא בשב ואל תעשה. זה הביטול שלו. זה שהוא מדעמם לא עושה כלום, זה כבר ביטל. אם הרמב״ם כותב לי שם שהוא ביטל 5 עשה, 3 עשה, אין לי הפסד, כי אנחנו מבינים שזה רק דרך זירוז. זה דרך זירוז. למה זה דרך זירוז? כיוון שלא יכול להיות שהוא אמר על כל זה שהוא לא קם ועשה בפשטות. אבל המצווה שלנו ציצית היא חובת ג'וברו, דאיז למענו, דיינו. מתי האדם עובר על ציצית? דווקא כשהוא לבוש בבגד של 4 כנפות, נכון? עכשיו, תארו לכם, הרמב״ם היה כותב כך, תראו, יש פה קום ועשה. זה לא כמו שהמצוות ששב ואל תעשה. הרמב״ם היה כתוב, אם נתכסה בבלו ציצית, הרי זה ביטל 5 עשה. היינו מבינים שהדבור עם כפי שוטון, כי מדובר פה על אדם שהוא קם בקום ועשה. לכן הרמב״ם נמנע, אפילו שיש בזה רווח של זהירות, זהירות וזריזות, נמנע מזה שלא ישתמע מיני שזה פשט הדבורים. אתם יכולים להגיד שזה קצת בריסקרי או משהו? נשמע טוב. אני מאוד שמח שאתה אומר לי, זה ככה עלה לי. לא, נשמע יפה. תודה רבה, ברוך תהיה. אתה פשוט מצאת את המחנה המשותף, זה יפה. תודה רבה. כך נראה לעניות דעתי. זה גם המטרה, למצוא את המחנה המשותף בין הדברים. יפה. כך היה נראה לעניות דעתי, ואני משאיר את זה על כנו. לא, זה עשירות דעתך. זה, אני כתבתי את זה בחידושים שלי על הרמב״ם. אני השארתי את זה על כנו, למרות שמצאתי משהו יותר מתאים לרמב״ם בשבילי החשיבה שלנו. אני מקווה שאתה רשמת את זה. הכל כתוב. זה לא בתיאור. הלא הם כתובים על ספר. בסדר? אבל, מצאתי תירוץ מדברי מורי במקום אחר, שעשירים במקום אחד ועניים במקום אחר. אני אראה לכם, אני אגיד לכם אותם על פעם. מורי שואל שאלה ששאלו המפרשים. למה הרמב״ם בהלכות מזוזו השמיט את דברי רב ששת שעובר בשניים? מורי שאל את זה בהלכות תפילין. שהקשו המפרשים, למה הרמב״ם בהלכות תפילין כותב לי ביטל כך וכך עשה ובהלכות ברכת כהנים ואילו במזוזה לא כתב. מורי מתרץ שם שזה לא קשה. בהלכות תפילין כותב הרי זה ביטל, כי זה חובת גרגפתו, חובת האדם. חובת הבד. ובברכת כהנים, בברכת כהנים הרמב״ם כתב הרי זה כן מבטל. כף הדימוי, למה? כי זה פחות חובה מתפילין, כיוון שזה תלוי בציבור. זה לא חובת ג'וברו, אלא זה חובת אדם שיצטרף לו הציבור. אבל זה חובה חיובית. ואילו במזוזה הרמב״ם השמיט לירמר, למה? רשות. כי אדם יכול לחיות כל ימיו. באוהל. ולא להתחייב במזוזה. זאת אומרת, יש לנו פה 3 דרגות. יפה, השמיט לגמרי, כן, ועובר. עכשיו, הוא לא התייחס לפה. אבל אני לקחתי את היסודות של מורי שם ואני מקיש לפה. ציצית היא כמו מזוזה. האדם לא חכמו שהוא לא חייב לקנות בית כדי שיהיה לו מזוזה, הוא לא חייב גם להתעטף בכסות כדי להטיל בה. אז מיני הוא מנגד כאלה, יש פה 2 תירוצים, הבוחר יבחר בדברים הללו. ברוך תהיה, תודה. זה, אל תחשבו, זה מאוד מסריח, שהמים, כמים המים לפונים, כן לבוא אדם לאדם. אתה יודע, יושב, חושב בכל, אדם אומר לך שזה נחלו. עוד הלוכה. נמשיך, סיימנו עם ההלכה פה, הכל ברור. לדעתי, זה מה שאתה אומרת, זה לא תראה, זה תשובה אפילו. טוב. אני אגיד לך למה, כי אתה מוצא את המחנה המשותף, וזה המטרה. בדיוק. אתה מוצא את המחנה המשותף מכולם ולעשות איזה טעם. בסדר, תודה. זו תשובה, ולא תירוץ. תירוץ זה דבר משכנע. תשובה זה האמת, זה. טוב, ברוך תהיה. אף על פי שאלו יום לקנות דלית ולרעות נגוד כדי שיעשה בו ציצית וכוי לא דמרות ובדבר עמוד ומסועדה אלא רעה מתנדל על הבניות עמוד בסוד המחויית והציצית כדי שיגייה מסועדה ושעה נחתה על הולכות ולרעות נגוד
ומן יורד לתלמיד חכם שיתפלל והוא אינו עבור סיסית. אף על פי שאינו עוד מחויב לקנות טלית ולהתעטף בו כדי שיעשה בו סיסית. אין ראוי לעוד חסיד לפטור עצמו ממשרה זו. אלא לעולם משתדל עוד להיות עטוף בכסות המחויבת בסיסית כדי שיגיע ממשרה זו. ובשעת התפילה לא צריך להיזהר ביותר. ובני ג'דלו לתלמיד חכמים שיתפלל והוא אינו עטוף בסיסית. רגע, מה, תלמיד חכמים זו בעל הבית? אז זה לא גנאי. לא, זה פחות, פחות. זה צריך לכתוב, גנאי הוא לבני אדם. גנאי, לכן הוא כתב... אבל תלמיד חכם, אתה צודק. הנה, כמו אשכנזים לא נשוי. מה הקשר, מה הקשר לנשוי לנשוי? לא, אומר משהו אחר, אבל אני אלך איתך. רבנו כתב, הוא גנאי גדול הוא. אני יכול להיות שגנאי קטן אצל מי שהוא לא, בסדר? זה מפיס את עצמך. גנאי מסתפקים בתלית קטן. זה רגע, הוא כותב שהיא התפלל והוא אינו עשו, זאת אומרת שגם ערבית מנחו... ערבית מנחו, חברים, פה אני קורא קריאה חוזרת. פתאום רק עשו לך, פתאום רק שחרית. אתה צודק, ראשית, מנהגנו בתימן היה להתעטף בכל התפילות. אני רוצה פה להזכיר, זה כבר הזמן, שאלרם, ידידנו, חיזק את העניין הזה. להשתדל, אני גם מכה על חטא שאני בשבת האחרונה ככה ברח מדעתי. במנחו, פעם מנחו, מעט מעט אנחנו. אני אגיד לך, מנחו. אתה דגדגים איתי ככה זאת החילה. במנחו להשתדל לכל הפוחות, לבוא לפה מעוטפים. יש פה כאלה שעדיין בערבית צריכים להתחזק בעניין הזה. בסדר? להשתדל לבוא לפה מנחה מעוטפים וככה לאט לאט. אבל אם אני... מה, בישר על מחלוסי? מה? מה יש כאן איזה מחדות? תשבו את זה לנסות או לנסות. מה זה? אני אתן לך, אני אתן לך. אני רוצה שאני אחרי עליו על התלית. חסרים בראש מחשבות, לחלם תליתות. למי יהיה טוב, שאצל מי אני? יש לי זמן עכשיו לחשוב על תלית. תלית תליתות. וחיבשתי. אתה קום, תקע. מה? אתה רגיל לבוא להגיד לך. האשכנזים, יש כזה תירוץ שאומר שהאשכנזים עושים את זה כדי ש... כדי שזה שהוא נשאר רווק, הוא יתבייש עד שהוא ימהר להתחתן, כי הוא רואה את עצמו שהוא בלי טלית, אז הוא מתבייש. כמה אתה יכול להתבייש שאתה בלי טלית? 18, 19, 20. ואחר כך מעפיל בטליתה. הוא מברך הטוב האמיתי. לא שהחיינו. זה גם מה התשובה, בגיניי גדול הוא לאדם. זה מוקלט. בורי. בוא, איכול. איכול. איכול לא יהיה תמיד. לא, אתה מהמייתים. הדור שלו הסריחו הוא המייתים שניצלו לגבורה. הוא התכוון לזה, מה אתם חושבים? התכוונתי מעפיל בדליטה. אתה יודע שהיה זמני, הייתי חזק יותר מאשר עכשיו. אני לא הייתי מתקלח לא ביום ולא הולך למקווה ביום. הסיבה העיקרית, אמרו לי, למה אתה לא הולך? אמרתי, למה שאני אראה? כי ברגע שיש לי ציצית עליי ואני מוריד אותה, אני מוריד מצווה דאורייתא. בשביל ללכת לטבול במקווה, שזה מידת חסידות, היינו לקוחים עם אנשים. אני אומר, אתה עובר עבירה בכלל. אתה לוקח דאורייתא, שכל שנייה זה קיום מצווה, שם בצד ואתה הולך לטבול, שזה בכלל מידת חסידות שלא חובה בכלל. אתה מתעצמם. הייתי מתקדח עובד, זאת אומרת, בלילה. בסדר, מה הופתיע? בזמנים שעכשיו לצערי לא כל כך... מה הופתיע? תמיד יהיה לך, שתם ייתן לך כוח לעבוד אותו, יתבורך לכולנו. טוב, אנחנו אז אומרים... לעולם משתדל אדם להיות עטוף בכסות המחויבת בסיסית כדי שיגיע מסווה זו, בציון למד א', הג'וד מימוניות רואה כסף משנסיינו להיד עם נוחות, מלאך או אשכח אל הרב גטינו. אמר לסדינו בגייט עושר בלו בסיטוו, סיסית מתי עלה? מתי עלה ציצית? רגע, בוא נעשה קריאה, תחילה עוד שנייה. אמר לענשיתו העשה, מה אתם מענישים על ביטול עשה שאני לא מתחייב לשים אותו עליי אם אין לי תקסות? אמר לבזמון דהי קורית חו, שצריך לאסור את כל המשרות ענשין לנו, כן? לכן אדם צריך להקפיד, מה אתה רוצה לומר? אתה מוכן לעמוד שנייה? אני מוכן לעמוד שנייה, בסדר. רוצה שנסתובב גם? אתה נבחן עכשיו. מה זה יפה ציציות? יודעים אותו היה בתימן, כמו שאתה קודם. הוא דיבר על זה, הוא דיבר על זה. פוטר בלילה. אם אתה היית בשיעורים הראשונים, אז היית שומע, אנחנו דיברנו על זה הרבה. זוהר, מה? זוהר. תגיד לי עכשיו. גבולה. גבולה. למה? שאל היו. איפה הציציות? שאל של ריזים. יש הקלטות. בחושך. יש באתר של הרב רצון, מופיעים על השיעורים, מי שרוצה.
אבל ביום. עיין שם. מה ביום? יתחילו משיעור א', מאוד מומלץ, הרבה פרטי דינים והרבה חידושי הלכות עד כמו. ציון למד ב... ובשעת התפילה צריך להיזהר ביותר, במדרש שוחר טוב נכנס לבית הכנס המתעטף בסיסית, מכאן למד רבנו שבשעת התפילה צריך להיזהר ביותר. עכשיו, אני ראיתי שאיבן עזרא חולק על רבנו בנקודה הזאת, כי רבנו כותב שבשעת התפילה צריך להיזהר ביותר. ואיבן עזרא כותב כך. נו, גם הרמב"ם אומר. כן, והנה משרו על כל מי שיש לו ברד בארבע כנופיים, שיתכסה בו ביום תומיד, ולא יסירנו מעולו למען נזכרו, למען נזכרו. והמתפללים בצלית בשעת התפילו, יעשו זאת בעבור שיגרעו בגריית שמע ואויו לכם לסיסית ועשו להם סיסית. אומר אבן עזרא, רק לפי דעתי, יותר הוא חיוב, יותר משהוא חייב בשעת התפילה, חיוב להתעטף בסיסית בשאר השעות משעות התפילה. בשעת השעות, חוץ מהתפילה. למה אני אזכור? ולא ישג'ה ולא יעשה עבירו בכל שעה. כי בשעת התפילה לא יעשה עבירו. מה העיקר? הציסית כדי שהאדם יזכר, כמו שמובע מעשה, נכון, מדלת שמה, על אותו אחד שהלך לקרחי הים, ואז תפקו לו ציציות על פניו ופרש ממעשה, מהמעשה של עבירו. אז האדם צריך את הכלים האלו, את הציצית הזאת, לא, יותר בחוץ מאשר בשעת התפילה. לכן, זה אבן עזרא אומר, ורבנו כותב יותר בשעת התפילה. זאת אומרת, יש פה סוג של מחלוקת בין אבן עזרא לרבנו, אבל רבנו מסתייע מהגמרות האלה, מהמדרש הזה. זה, כן? אמרנו, בני גדול הוא לתלמיד חכמים, שהתפלל והוא אינו עטוף בסיסי. יש מגבעת, רגע. מגבעת זה לא תחליף לסיסית. אגב, הקושייה של מורי על כסף משנה בהלכה הקודמת, לגבי הנימוק יוסף, גם מורי חיים כסף ככה תמי עליו. ומה שמשום הכי כותב רבנו, אין ראוי לאדם חסיד לפטור עצמו ממשווה זו, לומר דפחיתות יגבי חסיד, כן? יותר משאר אדם, דנראה כמערים לפטור עצמו מן המשווה, מה שאין כן בשאר אדם. ומכל מגמר אחד אמין לאתון הגתו חסיד ולא דוגו, דהו הדין שאור אדם, מה שפחות או יותר מה שאתה הזכרת, למה תלמיד חכמים, למה גנאי גדול לתלמיד חכמים, על אותו משקל אין ראוי לחסיד לפטור, אומר מורה חיים קסר, אמרתי, ואין ראוי להערים ולפתור עצמו ממשווה זו וחי יוסם משאור משווה הדומים לו, דהו ג'מקן בכלל חוסית לעניין זה. וכמו שכתוב בסוף, כמו שסיים בסוף על זה, לעולם יהיה אדום זוהר במשווה סיסית. מה אתה אומר? על דרך זה, בייחוד דעתו אומר על תלמידי החכמים שראוי שילכו מחוסים ברעו, שראשם מחוסה, שלא ילכו בגילוי ראש. אבל בין כך ובין כך אנחנו מתפללים לטליתות. במנחה, בערבית. להשתדל בכמה שיותר. מה להשתדל? מי משתדל? רק השליח ציבור. לפחות, על שבתות. גם זה, הוא יכול לנוזר בסיון גודל שהוא אומר לו. גם זה משהו, יהיה במקומות אחרים לא נשאר כלום. אבל לאט לאט, בואו חושבים שבערב שבת, לפני 30 שנה, ערב שבת, רובו, לא היו הולכים עם תלית בערב שבת. כן, מחזירו עטרה ליושנה, התחילו לחזור לעטיפת תלית בערב שבת. עכשיו מנחה, לאט לאט, אנחנו אופטימיים, מסתכלים תמיד. במושב ירחיב. מתעטפים בשבוע, מנחה וערבית. כן? גם בקריית אונו מתעטפים מנחה וערבית בשבוע. כן? כן, בקריית אונו זה קצת. בסדר, אבל אני מדבר על המושבים שם... לא, לא. לא, לא המשך לאורנבום. זה תלוי באנשים. לא, בקריית אונו, בקריית אונו. טוב, אלרם עכשיו פה, יש לך הרבה רעיונות, נעלות פה. אתה יודע, הרב... גם חלק מהרעיונות. נכנס לבעד, יש לו בעשייה פה. הרב מגד, הרב מגד, כל יום מנחה הוא מתעטף, ערבית הוא מתעטף. כל יום. כל הזמן. הוא היחיד. הוא היחיד. זה כזה קל, זה מצוי.
דבר גדול וחשוב, ואנחנו נחזק את זה בעזרת השם, אם אברהם ירים את הנס, נחזק אותו בעניין הזה. יום רגיל. יום רגיל אני מדבר. יום רגיל. הרב שלמה קורח גם מדייק מהשתילי זיתים, מה שדייקנו מקודם, שגם בזמנו לא הייתה להם לא לבשו תלית קטן כל היום. שאילו לבשו תלית קטן, מה כל צעקה שהרים הרב שתילי זיתים? בגלל הזיתים. טוב. הלכה האחרונה ובזה סיימנו. איפה הוא אבישי? רגע, תשאיר את זה להם שם. לא צריך להשאיר. יותר כך אנחנו מסיימים שם, לא? אתה צודק, אני, אבל אלרם... מה אלרם? לא מעריך, אדם ישב ואחד מדרוש. אחר כך אתה יושב ככה, אוכל 40 דקות, והדיון מתפתח, אתה לא יודע לאן הוא יגיע גם, זה היה 40 דקות, 50 דקות. מה דיון? איזה דיון? מה דיון? זה שאלה חנה. עכשיו אתה משנה מהמנהג שלנו. מנהג שלנו? עם תליזה. המנהג שלנו, אנחנו... מה עם שלנו? מה עם שלנו? יבוא עם תליזה. יום רביעי, אז הנה, אנחנו מודדים פה לחברים, יום רביעי או ראשון, מה אתם מחליטים? מה? סיום לימוד, ג'עלה והכל, כל מה שאתה רגיל. היום עכשיו, מה? יום ראשון? תמשיך, אני אקח עוד עליך, מה? אלרם יום ראשון? מסתדר? זה? כן. מה, יום ראשון הקרוב? יום ראשון הקרוב. למה לא? מסתדר לך? מי רוצה לארח? בסדר. אבישי, יש לו כבר כזה קביעות. אסור לקחת ממנו, הוא כבר השליח סיפור מומחה. מה עם אלרם, אם הוא מתארגן לשווי? בסדר, עכשיו אתה שואל את זה. שווי. מה אתה עושה? טוב, חברים, אני רוצה להגיד לכם, אני מקבל את דעתו של אלרם, אפילו שלא כל כך רע, אני מקבל דעתו כמו שאני מקבל בהרבה דברים אחרים, לא לערב חלב ובשר, בסדר, אל תדאגו. יהיה לנו, אנחנו נשאיר מה לדבר שם את ג'עלה. גם זה נותן לך יותר זמן למסיבה. למסיבה יהיה לנו יותר זמן, וגם אנחנו נכניסים לכל מיני עניינים נעים ודקים של מסורת שאנחנו נדבר עליהם בעזרת השם בסיום הלימוד. אז בואו נקרא הלוך האחרונו. לא עולם יאללה, לא עולם יאללה, לא עולם יאללה, לא עולם יאללה, לא עולם במשרסיסית שערי הקודש הגולו וטולו בו כל המשרות כולם שנה אמור וראיתם אותו וזכרתם את כל משרות אדוני מנוחות וראיתם אותו וזכרתם את כל משרות אדוני שגולו משרות וכנר את כל המשרות כולם כניו ידחו וראיתם אותו וזכרתם ועשיתם ראי יום אביאו לידי זכירו זכירו מביאו לידי עשיו ורבי שמעון בריוח היומר כל הזורת במשרות זו זוכה ומגביל פני שכינו מנורת המור מה? כמו חידו של בנה. ויומו. נכון, נכון. מורי, מורי. שמעת שהוזמתם לכתוב מצוות השם? נכון? שני יהודים. אתה יודע שמסורת יהודי תימן זה שלוש יהודים? גם בכתבי יד. גם בזה לחזור. גם בכתבי יד של הרמב״ם בעצמו שלוש יהודים. מורי, אבל קיצר לי עוד אחת. מי זה? הרב קפח, כשהדפיס את המשנה תורה, אני לא יודע. יש מי דבר. יש עם דבר. דרך אגב, אתה יודע למה, אני מצאתי... כדי שלא יבוא לידי ביזיון. יש לי זה טעם, מצאתי טעם. שלא יבוא לידי ביזיון, זה הטעם שכתוב. מה זה? למה כתבו יודים במקום יוד ווה? אמרתי לך, לא, אבל למה שלוש יודים? למה שלוש יודים? למה שלוש ולא שתיים? שנייה, כן, הוא רואה. כן? ישירון, יעקב, ישראל. אתם רואים? לא מפתיע. זאת אומרת, עכשיו זה... עכשיו, הרי... קודש אבריכנו, עם ישראל והתורה זה חד מי. כן. אז אתה כותב שלושה יהודים, זה ישראל. כשאתה כותב שזה בשם השם, זה הקדוש ברוך הוא. וכשאתה כותב דברי תורה, זה תורה, אז יש לך שלושת ביחד. בברוך פיה. מה אתה אומר, אהרון? למה שלושה יהודים? 26 כנגד שם השם, עוד 4 אותיות, הכולל, 30. לא, כשאומרים בכל הזיכרון, בדיעבד. יופי. אתה מכניס, מהסוד? מכניס לך סודות, אבל תשמור בסוד. טוב, אנחנו... איזה יופי. רגע, מסומן לך, מסומן לך, לא?
מסומן לך, רבי יוסף. הנה, הוא אומר לך. אנחנו גלאג' גוט, למד ג'ימל. הקדוש ברוך הוא עושה ניסים ונפלאות עם ישראל בכל זמן כשהם צריכים לו עמלה הרות גדולות בעולם ואל יחשבו בליבם שהעולם כמנהור הנוהר אלא שהוא יתברך שמו חידשו יש מאין וביודו לשנות מן הטבע ולא עשת בו היושר בעינו הם מדגדגים ומרים חידשו יש מלא יש כי אין זה גם מהות בכלל משהו לא יש זה כלום ומכלל הניסים הגדולים שעשה האל יתברך עם ישראל היו בזה הנס שעשה עמם בבית שני כשגברו היוונים על החשמון נועים בהיות המלאכים וכהנים וטימו היוונים כל השמונים שבמקדוש וכשגברו מלכות בית חשמון נעי בסיוע השם ונוסחו ליוונים ואחר כך לא מסעו אלו פח שמן טרוהוד כשעור עד לוגת יום אחד ונעשה ונס וידליקו בו שמון היומים כתשכסין ננתם תנור רבונן בעשרין וחמשו בחיסלו, יום החנוכו, תמון יו אילן, דלו למשפט בוהון, ודלו למחזר בוהון תעניתו. וכשן נכנסו יוונים להיכול, ותימו כל השמונים שבהיכול, וכשת ג'ובר ומלכות בית חשמונאים ונסוחום. ועוד הגו ולא מוסו אלו פח אחות שהו יוחד ומנוח בחוד ומשל לכהן ג'ודול. ולא היו בו שמן אלו ליום אחד ונעשו בו נסו ידליגו ממנו שמונו יומים. לשונו אחרת גבוהו בשמונו יומים טובים בהלל והודאו. ומוסינו כזה הנסת ג'ודל והחנוכו הזאת הוא עתידו להיות באותו זמן בג'ולותו אורו חזה רומא זאת תורו בפורשת בעלו זכו וג'ילתו שעתידו חנוכו זאת להתג'ולל ולבוא על ידי אנושי מזרע אהרון כמו שהוא רומוס במדרשת ג'ודו איזה? מה הכוונה? חנוכה? הנה עכשיו הוא מביא חנוכת המזבח שהבי ראשי בפורשת בעלו זכו לאומו נשמחו פורשת המנורו לחנוכת הנשיאים כאשר ראו אהרון חנוכת הנשיאים חולו שדעתו שלא היו עמוהם בחנוכו, אולי הייתם בחנוכת המזבח לא הוא ולא שבטו, כהנים, לויים אומר לו הקדוש ברוך הוא חייכו שלוך ג'דולו משלוהם שאתו מטיב ומדליק נרות בוער ובבוגר מה הכוונה? הטבת נרות בבית המקדש התמידי מה שאין כן שם זה היה במשכן שהיה לשעתו, 40 שנה במדבר אבל הרמב"ן שם מסביר פירוש אחר לכמן בכל דבר רמב"ן הוא אימו כפר ושלמה לא ניחמו בגטורת בבוגר ובוער שהוא דבר ג'ודל ושיבוחו הכתוב יושימו גטורו בהפכו ובעבודת יום הכיפורים ובגורבנות אחרים ועוד כי גורבנו היו ג'ודל משל הנשיאים שהגריב כל ימי המילואים אבל כאן כוונה אלא העניין כך הוא אבל עניין הג'ודו זו לדרוש רמוז מן הפורש או על חנוכו של הנרות שהוא יתו עתידו להיות בבית שני על ידי אהרון ובונו. רוסה לומר חשמוני כהן ג'ודו לבונו ובלו שונה זה כתוב בו מבריל לסתורים שהזכיר את ג'ודו זו. ואומר ראיתי במדרוש כמו שהגריבו שנים עשר שבועותים ולא הגריב לוי. אומר לו הקדוש ברוך הוא למשה דבר על אהרון ואומרתו אלוב יש חנוכו אחרת שיש בו את לוגת נרות ואני עושה על ידי בונחו ניסים ושועו וחנוכו שגרו על שמו ויהיה חנוכת דבר ולפי כוח הזמיר פורשו זו לפורש את חנוכו המזבח וחוזו בתנחומו אומר לו הקדוש ברוך הוא למשה לך אמר לו אהרון אל תירו לגדול לו חסות מסעות התמוכון לגדול לו ג'דו לו מסעות התמוכון סליחה הגורבנות כל זמן שבית המקדוש גיום הם נוערים אבל הם נראות לעולם אל מול פני המנור היו יראו וברוכות שנות התילוך לברכת בוני אין הם בטלים לעולם וכל דבר רמבן עזה ויודוע הוא כי קשה הגורבנות בטלים מפני חורבנו של בית המקדוש אף הם נראות בטלים אז איך אמרו לך, איך הבטיחו לאהרון שהנרות לא בטלים ומהירים לעולם הרי זה הבאטליה יש קורבנות, יש הדלקת נרות, אין זה אבל לא רמזו אלו לנרות חנוכת חשמונאי שהיא נוערת אף לאחר חורבן בבול ופנו וכן ברכת כהנים הסמוכה לחנוכת הנשיאים נוערת לעולם ועל זה נשמחו ברוכו ומנוערו מלפני חנוכת המזבח ומלה אחרה ומפני כבודו של אהרון שלו נמנו שבטו עמוהם והוא ידו מנורת חשמונאי ג'דולו ממנורת בית המקדוש כי המנורו הוא ידו משבעו נרות לרמוז ולהתבונן בשבעו כוכבי לחת ונא עשו השולחון לערוך בו שתים עשרה חלות לחם בשתיים מערוכות ששם מערכת המערוכת לרמוז ולהתבונן ברלג'ולה במזולות שיש בו שנים עשר מזולות שישה שוגעים ושישה יוסעים תומיד מי שגם מעריך בסגנון ביאור המשכן כך וכך בדרך הזו זה הרב נור הגבולם
وهمنا رغو ماذا كان غدا مورد واشلحن كان غدا مزلط وعال كان منور بدر واشلحن بصغان ولاح شبع عون وثين ونحرف كل تفعتين وغطل واشلحن وهمنا رغو كل كلام مشكون مغم ليس والبغيات وعين دموث مشكون وعليون לא נשאר לנו זכר לכל זהר, רק מנורת חשמונאי בשביל הארון ובונו שיהיה על הזיכרונו תמיד. ובואו נתוסף נר חשמונאי וביום השמיני שמונו נרות לכלול בו על אלו השני דבורים, השבעו נרות לרמוז על שבעו כוכבי הלחת. והשמיני לרמוז על הג'לג'ל השמיני שהוא ג'לג'ל המזולות. להראות הנו בו עין ולמדנו בשכל שהכל מי טוב מאמרו ויודו לשנות זו מטבעו ולעשות בו כחזונו. ואל יחשוב שום אדום כי ג'לוז ישראל בו במערכת הכוכבים. ואף לא בחיוב המזולות, ישראל מעל הכוכבים, מעל המזולות. כי הנר הוא האור לפונו ומשרוו את תורו שנאמו, כי נר משרוו תורו הוא האור ורמנו עתידו לבוא הג'ול לא לסיבו זהות, כי הוא אל שדה יושד אדם בערוכות ומשנה הטבע. והירלום בעוונו ושיעון ברסונו בניסים ובנפלאות, כוונה פה הכל על ידי מעשינו. בנפלאות ג'דולים חוס מן הטבע כאשר עושה עמוהם ביסיין מסרים ורם בזמנים אחרים מן מספור. וגם עושה עמו אמן נסת לעיני ישראל ואיוונים בשמן המנורה ועושה בכל יום תומד עם ישראל בג'ול ושמטילון בן שיני הרויות בהיות המורים באדם ומשיעון בעיך בכל שרו והוא נותן תשועה למלוכים ומכניס בליבום לעשות רוע עם ישראל ושיש מרם יד שונאיהם עד ישגיף וירע השם משומן ויושיעם תשועה נסחית הועל המושיע עזרים עם אדונו יעושה שמיים ורוכה אחלה אדונו יעור וכו יחלקה